ביצע, דף י"ז אשור מתחיל בעזרת השן, סוף שורה שנייה מלמעלה, תונו רבנון יום טב שחל יוס בשבס. בשם היה אומרים, מספלל בתפילת העמידה שמויינה ברוכס. דהיינו בשבת רגילה, ביום טב רגיל, מתפללים שבע ברוכס, שלוש ראשונות, שלוש <עש> אחרונות, לברכה אמצעית לשבס וליום טב. אם יום טב בשבת, שמויינה, ואומר ברכה מיוחדת לשל שבס בפני עצמו, לברכה מיוחדת בשל יום טב בפני עצמו. ובסילון היה מספלל שבע. מתחיל בשל שבס, הוא מסיים בשל שבס, ורואים הקדוש הסתיים באמצע. דהיינו מתחיל עם שבת. בתית אין לנו לא אסיים המנוחה הזה, אומר רש"י, אנחנו אומרים עם השבוס הזה, וסיים עם חג פלואיני הזה, ומסיים רק בשבת מקדש השבוס. רבו עימו, אף חויסם בו, מקדש השבוס, ישראל והזמנים. טונה תנק עמידה רבינה, אחת ששנה ברייסס, שנה את הברייסס הזו לפני רבינה, והוא שנה בדברי רבי, שהוא חותם מקדש ישראל והשבוס והזמנים. אמר לי אותו שבוס ישראל מקצ'לי? ישראל מקדשים את השבס שאתה מזכיר את ישראל לפני השבס? וואו שבס מקצ'ה וקיימה. אלוהים הם מקדש השבוס שהיא מקודשת מעצמה, ישראל והזמנים. כי הזמנים הם מטובים, זה כן מתקדש על ידי ישראל, כן קובעים את החדושים. אומר רב יוסף הלוך כרבי שגם מחסים ממזכירים את היום טב, הוא כדטורי צרבינה שקודם מזכירים את השבס, אחר כך ישראל והזמנים. תונו רבנו, שבס שחל יוז בראש אוי בחולי של מויד. אומר אומרת הנקאמה, כמו שחל ביום חול, אז היכן מזכירים את הראש חודש או את החול למועד? ויאללה ויובו ברצי, אז גם בשעה בסותו דבר. ארוויש ושעה חיסא מנחה, מספאל אל שבע. ואוהי מנה מויר באבוידה בברכס רצי. ולמיור? ואם לא יומא, מחזיר נויס הזה ליקווה. הראשונים כבר אומרים שזה לא עולה על ארוויש של ראש חוידיש, אז לא חוזרים. רב לזור אוהי מזכירים בוידה. ואוהדים ביום חולוס עבר כך, שיאללה ויובו לא אומרים ברצי, אלא ב� ובמוספים של ראש חודש ושל חול המויד שחל לו בשבת, מתחיל בשל שבס את הברכה האמצעית, ומסיים בשל שבס, דהיינו הוא חותם רק מקדש השבס, ורואים מרקדוש הסיים באמצע, ומזכיר באמצע הברכה האמצעית את היום ט"ל בחול המויד או את ראש חוידיש. רבון שיר מגמליאל ורבי שמואל בנוי איש רבי יוחא מבורי כהאומרים כל מוקם שהוא שהוזקק לשבע כשחל ראש חודש או חולמועד בשבת, עכשיו מתפללים רק שבע ברכות, מה מתחילת הברכה האמצעית בשל שבס, ומסיים בשל שבס, ורואים קדוש מסיים באמצע, לא רק במוסף, אלא גם בשחרס בשחריס מינכם אייריב. אומר רבוני, אין הלוחקו איסו הזוג, אלא כתנקאמה. אז למה הוא לא אמר בקיצור, הלוחקת תנקאמה? אומר רש"י, הלכה לא לגמרי כמו תנקאמה. הלכה כמו תנקאמה לעניין זה, ששחריס מינכם אייריב, מזכירים את החג, או את הראש חוידיש, ב חותמים רק מקדש השבוס. זה הלוחק כמו רבי, כמו שרבה אמר ליען יום טב, הוא הדין ליען חול המועד וראש חוידיש, דהיינו, הברכה האמצעית מזכירים גם את שעבס וגם את חול המועד או את ראש חוידיש, וגם בחתימה, בחול המועד חותמים מקדש השעבוס וישראל וראש ובראש חודש חותמים מקדש השעבוס וישראל וראש החודשים. עומר הפחיה ברעש אמר רב, כשיש שני ימים טובים של גוליוס, אז כמו שלמדנו באריכות בפרק ראשון, אז למעשה רק יום טב אחד הוא קודש השני הוא חול, רק לא ממילא מניח עוד עמרו ותחומין מיום תב לחווי רועי ומאסנה. יום ביום חמישי ושישי הוא רוצה להניח ערוב ותחומין בשבת שיוכל ללכת מחוץ לתחום. אז ביום תב אסור להניח מיום תב לשבת כמו שלמד בדף הקודם. אבל די תנא הוא יכול לעשות דהיינו. הוא עומד ביום חמישי ביום תב ראשון ואומר כך. הוא הולך מניח את העירוב ואומר אם היום יום תב לא אמרתי כלום. אם היום יום חול אני עכשיו מניח ערוב תחומין לשבת. למחרת הוא מגיע עם אותו לחם עושה אותו דבר. הוא אומר אם היום יום טב, אז אתמול היה יום חול, כבר הנחתי אתמול עירוב. אם אתמול היה יום טב, אז היום יום חול, אני עכשיו עושה את העירוב. עומר רובה, עוד דין נוסף דומה לזה. מניח עוד דומה רובי תפשילין, מיום טב לחווי רוי ומסנה. יום טב היה בחמישי ושישי, והוא לא יניח רובי תפשילין ברביעי, אז הוא אומר כך, הוא עומד ביום חמישי ואומר, אם היום יום טב, אז לא אמרתי כלום. אם מחר יום טב, אז היום יום חול, אני כעת מניח רובי תפשילין, שאני אוכל לבשל מח למחרת הוא לא צריך לומר כלום, כי ממון נפשך, אם היום יום דווקא אתמול הניח העירוב, ואם היום חול, אז ביום חול מותר לבשל לשבת. כך אומר רובן, עכשיו כך, רובן נקת רו בתפשידין, רב נקת רו בתחומין. אומרת הגמור מנדו מרו בתחומין, כל שכנראו בתפשידין, שזה פחות חמור כמו שהגימורת אביהו. ומען דומה לפי רוב שאמר רק רוב תבשילין, אבל לרוב תחומין לא זה אי אפשר להכין, גם בשני ימים טובים שגולס על תנאי לו. לא. מה יתאיימד אלה מקנה שוויסה בשבת, לשבת אליו דווקא יום תב גם נקרא שבת. לא, אסור לקנות שוויסה. דהיינו אפילו זה רק סופק, זה רק סופק יום תב, בסופק יום תב גם לא קונים שוויסה לשבת, לכן בשני הימים טובים אסור לעשות על תנאי רוב תחומין לשבת. השבת. אז שמוסיף, ואחרון למה רק צריך להוסיף זאת, שברוב בתבשילין יש עוד נקודה שזה לקובץ שבס, לכן ורובי תחומין, זה לא אוי נקשבס לכן לא יקילו. תונו רבונו, כשיש שני ימים תמים של גולי אז יום אחד יהיו חול, יום אחד הוא קודש. לכן אינו יפים מיום תב לך בהירוי. כי ייתכן שהיום קודש המחר חול, אתה אופה מיום תב לחול. לכן כל יום תב, תופה, תבשל מה שאתה צריך ליום זה. באמס, אומרו, כל מקום שכתוב באמס, עומר, או כתוב בירושלמי, זה הלכה ברורה, שאין חולק עליה. ממלו אישו כל הגדירו בוסו, אף על פי שנצריך או לא חתיך יחס. כאן יש חיד ריבוי בשיעורים מותר בו יחד נפש בטרחה אחת, דהיינו. אני צריך לבשל חתיכה אחת של בשר ליום טב. אני רוצה לבשל סיר שלם שישאר לגן לי המחר, ליום טב שני או ליום חול. אם זה בטרחה אחת, אני מניח את הסיר פעם אחת על האש, מותר לי. אותו דבר ממלא נחטו עם חוביס של מים ומניח אותה על האש, אף הפישעון יצריך אלו לקיטוי נחוד, ליום טב. זה הכל בבישול, זה הכל בטרחה אחת, אבל לפויס. שכל כיכר וכיכר צריך לטרוח, צריך לערוך אותו, להכניס אותו לתנור, להוציא אותו מהתנור, אינו יפה, אלא מה שצריך לו ליום תב. רב שם זה לא זורם לו, בזמנה היו תנורים קטנים. וברגע שאתה ממלא את התנור, אז ככל שאתה ממלא אותו, החלל מצ... נהיה יותר קטן והפת וה... נאפקת יותר טוב, ממילא ממלא איש או כל התן או פז ביום תב, אפילו שהיא צריכה רק לפת אחת. מפני שהפס היחידה שצריכה ליום טב, נפס יופה בזמן שאתה שהתנומולה אז הכל לצורך יום טב, אפילו שבעיקרון את הלחם הנוסף הוא יאכל ביום חול. אומר רוב הלוכק רבי שמעון בן אלוזור שגם בפייה אם שייך שזה משביח את הפייה של היום טב, מותר. היא היבו אלוהו מי שלא הניח אירעו בתבשילים. הוא נסר לבשל מיום תלבי לשבת, וגם וקמחוי נסר גם המוצרים שלו נסרים. או דילמה הוא נסר ואין קמחוי נסר למען אף כמיני. להקנויה קמחוי אחרים. הוא רוצה שאחרים יבשלו עבורו, אחרים שכן הניחו עירוב. אי אמרס הוא נסר וקמחוי נסר, אז כדי שאחרים יוכלו לבשל עבורו, צריך להקנוי הקמחוי לאחרים. הוא מקנה את זה להם, אז נהיה שלהם, אז להם מותר לפות עבורו. ואי אמרס הוא נסר ואין קמחוי נסר, לא צריך להקנוי הקמחוי לאחרים, כי הקמח של המוצרים שלו לא נעצרו, מבקש לאחר שיופיע עבורו. מאי. תושמע, מי שלא יניחו בתפשילים שנים בברייסה, הרי זה לא יופה, ולא יבש ולא אלה אחרים אפילו שאחרים כן הניחו ואתה לא הנחת. ואלוהי אחרים שהניחו אוי פנו ובשתם לוי. כיצד הוא עשה? מה קנקים חולה אחרים? ואז ואוי פנו ובשתם לוי שמע מינו הוא נסר וקמחה נסר שמע מינו. היבו לו, אדם שלא הניח ראו בתפשידין ועובר ועופו הוא עבר על תקונס חזל והוא כן עפה מיום טוב לשבת. מאי? האם מותר לו לאכול את זה בשבת או לא? תושמע. הזכרנו את הברייסא מי שלא הניח ראו בתפשידין כיצד הוא עשה? מה קנקים חולה אחרים ואחרים אוי פנו וב� אז הברייסה הזו עוסקת במי שלא הניח. אז אם מי שלא הניח יש לו עוד עצה, לא עצה לכתחילה, אבל אם הוא עבר ועפה מותר לו, אז שיהיה כתוב גם זה. ואם איסא ליסנא, אובה ועוף אמוטו. אומר אבא דבר מאסנה? זו לא ראיה. טענא תקנתא דא היתר וקוטונה. הוא שונה רק את הכונס שמותר לעשות, מותר להקנות לאחרים, אם יפו ויבשלו עבוכה. תקנת דא לא היתר אבל ייתכן באמת שאם הוא עבר על האיסור ועבר ועפה או בישל, מותר לו לנות בשבת. אין רא תושמע, למדנו בברייסא מי שיניחו בתבשילין, הרי זה אויפה, אום יבשל, אום מטמין, מיום טוב לשבת. ואם רוצה לאכול לסירובוי, אפילו שהעירוב זה הרי תחילת הכנה לשבת, אז לכאורה צריך להניח את העירוב לשבת, לא חייבים. אם הוא רוצה לאכול את העירוב ביום טב, הרי שוז ביודוי. אבל צריך לאכול את זה אחרי שהוא להכין הכל לשבת. אוכלוי עד שלא יאופו לשבת, עד שלא ייטמין, הרי זה לא יאיפה ולא יבש ולא יטמין, לא יאיפה ולא מבאשלו ליום טב. ואם אוי סירים נשאר לו, אוי סיר לשבס. ובבת שלו יארים. דהיינו אחרי שהוא גמר לבשל ליום טב, הוא אמר, לא, אולי אבוא עוד אורחים, נצטרך עוד, הוא באמת מתכוון לשבס. אומר רש"י, זה הכל שבטרחה נוספת, או בטרחה אחת, לבשל יותר, הזכרנו מקודם שאפילו ליום חול מותר לבשל יותר. ואם ארים, דהיינו שהוא כבר עפה וגישל ליום טב, אחר כך הוא אומר, אני צריך עוד, באמת הוא לא צריך עוד, הוא עושה את זה לשבת, אסור ליהנות מזה בשבת. אז ר שאם הוא הרים, אסור. אז הוא הדין, אם הוא עבר ובישל, או עפה, בלי עירוב בכלל, ישירות יש לשבת, יהיה לו אסור. ורש"י אומר, כבר הזכרנו את זה שם, שלמדנו לפני כמה דפים שרבה דבר אהבה כן עשה ארומה, הוא מלא חתיכת בשר אחת, אחר כך הוא אמר, לא, השנייה יותר טובה, וכך הוא מלך את כולם. והתירו לו ארומה כדי שלא יימנע משמחה סיומטה ולא לא יוצא לשחוט. אומר רש"י, שם זה רק איסור דרבונון של מליחת אוכלים. כאן זה איסור דורייתא, הוא עפה, עפה ובישל, וזה... לא, התירו הרובה וגם בדיעבד אסרו. אז לכאורה גם במיזיד אסרו. עומר הבאה שאין ראייה מכך. אה, רומק או רמס. שיינה רומדא החמירו ברבו נוטפי ממיזיד. מסביר רש"י כך. אדם שעובר על דברי חכומי במיזיד, הופה, מבשל מיום טוב ושבת בלי עירוב. אז קודם כל הוא עצמו באיזשהו שלב יחזור בתשובה ויפסיק לעשות כך. וגם אחרים לא ילמדו ממנו. והרי אדם שעושה שלא כדין. אדם שעושה בארומה, נדמה לו שהוא עושה את זה בהתר, הוא אומר אני עושה את זה ליום טב, יבואו אורחים, באמת הוא מתכוון לשבס, אז הוא תמיד יעשה כך, וגם אחרים לימדו ממנו, לכן גזרו, אסור לך ליהנות מזה בשבת. אבל אדם במייזיד, אולי לא גזרו. אנחנו מריצים את כל התרוץ אחר. באמת אין הבדל בין ארומה למייזיד, אבל ייתכן שהברייסה הזו, אומן נחנן יהיה וליב זה תירוץ מעניין, שמצאנו שהם מחמירים, עוד מעט נראה מה החומר שלהם בעירוב תשי"ל שצריך להכין לכל לכל סוג הכנה, צריך להכין עירוב נפרד, אז הם גם מחמירים שאם הוא עשה ארומה או במייזיד אז מחמירים עליו גם בדיוק, לא לענות לא בשבת. אבל לפי שאר החכומים, לא יחמירו. מה הם יחמירו דתניה? חנניו בשמה יאמרים, לכל סוג הכנה שאתה רוצה להכין מיום תו לשבת, צריך להכין עירוב נפרד. אין אוי אלא אם כן עירה בפס, שיהיה אפויה. ואין מבאשלים יום תלוי שבת, אלא אם כן ירא בתבשיל. ואין תועים נמאסים אטמונה, אלא אם כן יוכמם תמונים ערב יום תלוי לצורך שבת. ובייסילל להמרים ערב בתבשיל. איך עוד? ואין בכל כל צגבר שהוא עושה, אין רו בתבשיל יכול לאפות, לבשל, להטמין, להדליק נרות הכל. עכשיו כך, הלכה לכאורה, כמו בסילל אבל, תו איס וסקם מביאים שיט עשרה בנותם שהוא פוסק, שרב לזר אמר בתחילת הפרק, הוא לומד מהפסוק, שכתוב אשר תויפו א אינו יפין אלא לאופוי ומבשדין אלא למבושל. לכן הוא פוסק שאם אדם רוצה לבשל, הוא יכול להניח רק, רק תבשיל. אבל אם הוא רוצה גם לבשל גם לפות, צריך להכין תבשיל וגם מאפה. אבל הרי חולק עליו, רבי יצחק חולק עליו. בכל זאת, הרי מסיים שתי שורות אחרונות בתייספס מכל מקומי מרי. לימלני, ליבי, לבר, על דברי דוידי, רבי שהדות שלו. ולכן אני מחמיר למייסה בצורך שני תבשילים להכין פת כדי שיוכל לפות. ותבשי כדי שאוכל לבשל, וכן מדבר, כך נוהגים באמת עד היום. אומרת הגימור, אז נשארנו בספק, מה קורה אם אדם עבר במזיד, האם מותר לו ליהנות מזה בשבת, אם הוא בישל או לא עפה, בלי עירוב תבשיל יום טוב לשבת. מנסה הגימור להביא ראייה ממקום אחר. למדנו במשנה, המעשר פרוי סוב בשבס, אדם איסר פירות בשבת, חז"ל אסרו לעשר בשבת, כמו שנראה בסוף המסכת, כיוון שזה נראה כמתקן. אז אם הוא עבר על האיסור הזה וכן עשר את פורותיו בשבת, אז אם הוא עשה זאת בשויגג, יויכל. במייז התכנסו אותו שלא יויכל את הפורות האלה בשבת. אז רואים שחז"ל החמירו שאם עשו תקנה לא לעשות משהו בשבת, אם הוא עבר על התקנה הזו מחמירים עליו, אפילו שהוא מתבטל מויינק שעבס. אז הוא עדין אם הוא עבר ובישל לא עפה בלי עירוב. דוחה הגימור לא הצריכה שם מדובר במשנה דאיס לפירא אחרינא להתענג עימם בשבת. אבל אם אין לו פורות אחרים, באמת אולי לא נחמיר עליו. אם קר גם כאן, תושמע, כמו שנראה בדף הבא, חז"ל גזרו שאסור להדביל כלים בשבת. עמד בלכילו בשעה הוא עבר על האיסור, אם הוא עשה את זה בשויגי, הוא ישתמש בו עם הכלים. אם הוא עשה את זה במזד, לא ישתמש בו, אז הוא עדין כאן, קונסים אותו. עונה נהג לא צריך, עכשיו מדובר, דיסט למון האחרים, יש לו כלים אחרים. אבל אם אין לו מותר, אז גם כאן, אם אין לו מותר. הנה, מאפשר אפשר בשי לכלים, תמיד אפשר לשאול משכן, אבל לא אוכל, לא תמיד אפשר לשאול משכן, אז אולי לא יחמירו. תושמע. המבשל בשבז בשוייגל, יויכל, מותר לו לאכול את זה בדיאבד. במייזיד הוא בישל, לא יויכל. אז רואים שכונסים במייזיד? דוחה הגימור איסור את דשבז שייניה. שם בישול, זה מואבס מלוכס איסוס קילה, לכן כנסו אותו. אבל עבר ועפה מיום תל אשבש, רק איסור מדרבנו שלא יניח עירוב, אולי לא כנסו אותו. אז הדבר נשאר בספק. למד ממשתא בשמה יאמרים, צריך להניח שני תפשילין, ובסליל היום תפשיל לכות. ושניהם מודים שדג שמטוגן עם ביצה אומרת הגמור מהסניס, דלוי קייטן, דתניה, עומר הבשיל מלוזו, הוא גורס אחרת את המחלואיקה זמיניהם. מועידים בישם וגו בסילל על שני תפשילים שצורך, על מה נחלקו? על דג וביצו שאולוב. שבישם יאמרים שני תפשילים, צריך להוסיף עוד תפשיל. כי דג וביצה נחשב לתפשיל אחד. וביסלולים עם תפשיל אחד, לא צריך להוסיף. התפשיל הזה, האחד, שמורכב מדג וביצה, הוא גם מספיק, הוא גם נחשב לשני תפשילים. ושוב אישים, פירפר ביצו, ב הוא ריסק אותה, ונוסה לתו איך הדג, אוי שריסק הפלוטוס מין ירקות, ונוסה לתו איך הדג, שני שני תבשילים, כי הם לא מתאחדים עם הדג, ושאין כן דג שמתאגדים אותו בביצה, הם מתאחדים יחד, לכן זה נחשב לתבשיל אחד לפי בשמאי. עומר רובע, אי לחסקתא הנדידן, וליבל בסילל שמספיק תבשיל אחד. למדנו למד רמי יש עובד, הרי זה ארי זלו ואשלולוב, אלא אם כן נשאר כזייס, עומר אבי נקטיני יש לנו בקבולה. התחיל בעיסו, הוא התחיל להתעסק בעיסה מיום טוב לשבת, ונחה לרובי באמצע שהוא מתעסק. גויימר מותר לו לגמור לתקנה ולפותה על ידי רובי, והוא הדין אם הוא התחיל בתבשיל, מותר לו לגמור את התבשיל. ויש מהראשונים שאומרים שלא רק את זה מותר לו לגמור, אלא מותר לו גם להמשיך שער הצרוכים ובאמצע הצרוכים שעבס. יש אומרים שרק את העיסה הזו, את התבשיל הזה מותר לו לגמור. עד כאן דף י"ז.